רץ פה לכל עם ישראל הרבה מאוד תקוות לקראת האולימפיאדה. אני מאוד שמחה שנתתי לכל הישראלים תקווה, זה אומר שבאמת אנשים מאמינים בי, ואני אתן את הכל. נשבע שהלכם בכם כמו משוגע קשה, בכל כוחי ארוץ עליכם ואין בי רחמים. כי אין פה מקום באמת לשיר, באמת לחלום, ברחובות הצרים חי קבצן עם נסיכה, חלומות גדולים. זה יכול לדפוק תחרות דבר כזה. זה מאליפות אירופה, מקום שני, זה מקדיז אליפות עולם, וזה מאוסטרליה. זה החדר שלי, כנסו אחריי. זה גלילי היריב אימונים שלי, החתיך עם המויק, אתם לא מבינים איזה קורי הוא. שם קרם הגנה. זה הפאדל היפה שלי והסטנד. כמו שאתם רואים, הקירות ורודים. אני צבעתי במו ידיי. כיף לי עם החדר הוורוד שלי. נראה לכם שולי, אבל זה שהוא ורוד זה עוזר לי ממש. נכנסים בחדר, אני לפעמים מתעצבנת. או מישהו נוגע לי בתרנגולת ומוריד לו את הראש באמצעי. זה אני עושה לך, זה קצת צריך מדי פעם להשתיק אותם. אני לא יודעת בדיוק איזה טקס יש פה, מה קורה, אבל יש איזה טקס. כאילו, אמרו לי להיות פה, נו מה אני מבלבל את המוח? אמרו לי להיות פה. ברוריה, על מה הטקס? מחתרת כדורסלני השנה. אז מה אני עושה פה? לא, מה אני עושה בטקס? מחתירה את אחד מהם, עוד מעט תציצים. אני מחתירה את אחד מהם. תראה, אבא שלי בשוק. הוא בשוק, כאילו. הוא איש ים, אתה מבין? זה החיים שלו, יושבת על סוכת רציל. ואני מביאה לו את כל הבלגן לפה. מה אמרו לך? לא אמרו לי כלום. לא יודעת לאן היא יורדת מתי? לא. מי מדבר איתך? לא. אבא, תוציא את הכרטיסים. תקופת העולם, את צריכה כרטיס? ראית מה זה? מה זה נותן? תיכנס לחדר VIP, תאכל ותשתה בחינם. תראה לי איפה אני יושבת, כי אני מסתבכת פה. אלופת העולם! רגע שני מפראי, בלי קוזי! צריכה ליפול לעצמי כפיים? תקופת העולם, זה נשמע טוב. אני משתגעת על היבשה. אני לא אוהבת את עצמי על היבשה. אני אוהבת את עצמי רק בים. זה המקום היחידי שאני מרגישה אני. בטוחה בעצמי. אני מרגישה שאני ביבשה בן אדם בודד, ובים אני בן אדם מלא. אני הכי אוהבת את הים. האמת היא, אני לא מדברת על זה הרבה. לא מדברת על זה בכלל. אבל בגיל 15 כאילו מצאו אצלי מחלה בדם, שהמח עצם מייצר יותר מדי תסיות. כמו שיש לך פצע, אז ישר הגוף מייצר מלא תסיות בשביל להקריש את הפצע. אבל מה שקורה, שכל הגוף יכול להיות עם קרישי דם, ואפשר לחטוף שבץ והתקפי לב די בקלות. והתחלתי לטפל ולקבל כדורים, כימותרפיים, בתי חולים הרבה. תהליך. זאת פרופסורית מיוחדת, שהיא היחידה שהסכימה לקחת עליי אחריות. היא יודעת שזה החיים שלי, והיא בסך הכל היא, אתה יודע, יודעת את המעמד. אני חייבת לשתות מלא מים, כי אם אני מתייבשת אני יכולה למות תוך שנייה. ואני כל היום בשמש, תחשוב מה זה. בגלל זה אני שותה מלא. יש בזה מלכוד במחלה הזאת, כי מצד אחד אני חייבת לעשות ספורט, כי אני חייבת להזרים את הדם. כאילו נגיד אני שבוע בלי לעשות ספורט, יש לי לחץ בראש כאילו 24 שעות. הדם שלי לא זורם. מצד שני, אם אני עושה יותר מדי ספורט ואני בסכנת פציעות, זה סכנת מוות. ואני בן אדם הכי מטורף, שהכי שם את עצמו בסכנת פציעות, ושהכי נפצע, והכי בלגן, ותמיד כאילו, אתה מבין?
אז אני בסכנה. אבל אני אוהבת לחיות, אז מה, מה, לא אגלוש כאילו? בדיקות דם. הולכת לקבל אישור יציאה לאולימפיאדה, מהרופאה שלי. מצאתי את מה שאני הכי טובה בו בגיל מאוד מאוד צעיר. עד שזה נקטע בשנייה. פתאום מבן אדם שהוא ים, זה בן אדם שהוא בית חולים. יש ימים כאילו שאני אמרתי לעצמי, הלוואי ואני אמות, למה אני צריכה לחיות ככה? ואז הגיעו הימים שאמרתי לעצמי, וואי, לי איזה מטומטמת. בורא עולם נתן לך חיים. מי את בכלל? שאת חושבת על זה שלא מגיע לך לחיות בכלל. מה קורה, אמא? היה בסדר. היא די אמרה לי שהיא לא רוצה שאני אגלוש יותר לעולם. היא אמרה לי שאני לא אפחד לפרוש, ושעשיתי את שלי, ואם אנשים היו מבינים ממה אני מתמודדת, אז הם בכלל לא מבינים איך אני גולשת, ושאין לה מושג בכלל איך אני עושה את זה, ודברים כאלה. לא, להפך, היא אמרה שאני טיפשה, לא בקטע של הערצה. אמרתי לה שאני רוצה, את יודעת, שאני הכי גאה בעולם לייצג את המדינה, אז היא אמרה לי, המדינה לא גאה לייצג אותך, אל תדברי שטויות ותשמרי על הבריאות שלך. יאללה, ביי. היא דואגת כזה, אני לא יודעת, אמא. ועכשיו אני בבאסה קצת. אני כאילו מפחדת שלא יאשרו לי לנסוע לאולימפיאדה. יש עוד שלבים? לא, זהו, אני מעבירה את זה וזהו. אבל זה מפחיד. אין מה לעשות, הרופאים לא יכולים לבוא ולהגיד לבן אדם כמוני, כן, הוא יכול לעשות הכל. בסך הכל, כאילו, אני בן אדם אחראי שאחראי על עצמו ואני מודעת לדברים. אני לוקחת סיכון. אז אולי לאנשים אחרים זה נראה כמו כאילו שאני שם את עצמי בתוך קבר, אבל בשבילי זה תרופה. ואם יש דבר שאני רוצה יותר מהכל זה לנסוע לאולימפיאדה ולהצליח וליהנות מכל רגע, אז אני חושבת שאנשים לא יכולים להגיד לי מה לעשות. כל פעם שאני מגיעה לשם, פתאום כואב לי בלב, כי אני מבינה שאני באמת חולה, ואיך שהתקרבתי לקיר, כי פתאום הכל נהיה בלב כזה. אתה מחובר למקום אחר אצלך, שאתה בדרך כלל ביום-יום אני לא מתחברת לשם, כי אם אני אהיה שם יותר מדי, אז אני אהיה בן אדם דיכאוני. אבל מדי פעם אתה צריך להבין שיש מציאות. ובדרך כלל ירושלים זה המקום שמחזיר אותי למציאות שלי. אני לא יודעת, כל פעם שאני באה לפה זה מחדש, עובד עליי. גם אם אני אומרת לעצמי, טוב, הפעם אני לא בוכה, זה לא עובד, זה סתם, זה לא דתיים, זה סתם המצאה. כל פעם שאני באה לפה זה אותו דבר. אז אין לי מה לעשות, זה לא משהו שאפשר להילחם איתו. ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. זה אליפות עולם באוסטרליה. 3 זהב. לי הגיעה הביתה, המורים בכלל לא רצו לראות אותה בכיתה. פשוט היא הייתה נזק. כל יום שהיא לא הגיעה לבית ספר, הם רק אמרו תודה רבה.
היה לה קשה מאוד לשבת בכיתה. היפראקטיבית, גם דיסלקטית, ריכוז, בעייתי לגמרי. קיצר, ילדה מפגרת. לא מפגרת, מקסימה, מדהימה. ילדה שהיה לה את התסכול מכל נושא הבית ספר וזה, אז את הדברים הספורט, זה היה החיים הכי בשבילה. היא תמיד אהבה להגיע לחבל האדום, האדום. לימיט. יום לפני תחרות אליפות ישראל בג'ודו, החלקתי על ברזלים ונכנסו לי 3 ברזלים ליד. שפיצים של אופניים, חלודים. ויום אחרי זה עשיתי את התחרות ג'ודו, ניצחתי את התחרות והושפזתי. אני לא כל כך הולך, אבל אני אוהבת כל כך את היום. אין דברים כאלה. איזה כיף זה להיות במים. את זוכרת? פעם ראשונה שהתחלת לגלוש? בטח, ובאתי לים ועליתי על הגלשן ונפלתי ועליתי. במשך, אני מדברת איתך, חודש לא ויתרתי עד שלא הצלחתי. לא ויתרתי והייתי נתקעת שם בפינה של המעגן, איפה שכל השכלה נאסף. והייתי שוחה בתוך השכלה ולא עניין אותי, אין. לא הייתי עוזבת את הים. בבית ספר זרקו אותי מצד לצד, כאילו, לא הצלחתי. הייתי עושה מלא דברים כאילו, מה זה רעים שאני עכשיו חושבת על זה, למורים שזה... סתם, זרקתי להם טיפקסט על השיער, על המורה למתמטיקה. שברתי למישהו את האף, ושברתי למורה שלי את הרגל בטעות, כי זרקתי עליה שולחן. קיצר, לא בן אדם לבית ספר. זה פעם בכמה ימים אני לקחת. אינפוזיה. יש לי חברה, קוראים לה אורן, שהיא פרמדיקית. אז היא באה לחנק אותי. איזה עוד פרמדיקית? תנעל אותי בחוץ. לובה עכשיו התקשרה לי, עשיתי בדיקות דם בבוקר. האשלגן שלי עלה והיא אומרת לי שהיא לא רוצה לשחק עם זה ושאני לא אוכל פירות יבשים, שאני לא אגע באשלגן, כאילו. היא אמרה לי לא להתעסק עם זה, שזה עושה בעיות בלב, אני יודעת מה. היא היסטרית, אבל... אתמול היה פשוט סיוט, היה לי כאבי תופת באימון. ניסיתי להפיק כמה שאני יכולה, כאילו, ובאמת עשיתי את מה שצריך, אבל כל פעם שהעליתי דופק, כאב לי. אז מה אני אגיד? חשוב להתאמן ברוח הזאת, אז אני כן אלחם על זה, אבל קשה. אבל כמו שאח שלי אומר, קשה יש רק בלחם ורק זכוכיות נשברות. רק זכוכיות נשברות. אז אני לא זכוכית. הים מאוד מסוכן, תחזרו למים הרדודים. רחצה ללא פיקוח מצילים, אסורה, מסוכנת. שבת שלום לכולם. יאללה יהודה, תזכור! אני מחכה להם פה.
הם אמרו בשקיעה אני אראה אותך. לא יודע, היא אמרה בשקיעה. לא, לקחת את הילדים, אנחנו תערבים הביתה. השקיעה יש לה עוד 20 דקות. אתה רואה מה זה? כל היום הם בים. כל היום בים. ים, ים, ים. מה, היה מסוכן היה. הנה, תראה מה שקרה לה בהוואי. היא לא אשמה בכלל. גם אחד נכנס לה בגב, היא לא הייתה אשמה. ואתה יודע, היא נפצעה במים, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. 2 צלעות שבורות באוקיינוס, בהוואי, גלים, זה לא פשוט. מזל שהיא יצאה מזה. זה מסוכן. אבא שלי לא צריך להרגיל לו יותר מדי צרות, או שכואב לך, או שלא טוב לך, כי זה עושה לו כל כך רע בלב. הוא אחר כך לא ישן שבוע. הוא כמו אמא פולניה. הוא הדאגן הגדול ביותר בעולם הזה, אבל הוא לא ירד. תמיד הייתי ילדה של אבא. בגיל מאוד מאוד צעיר היינו סחבקים. הייתי מסתובבת איתו בכל מקום. היינו יוצאים כאילו בבוקר וחוזרים בלילה, ואמא שלי הייתה מתקשרת לבתים, לחפש אותי בכל מיני מקומות. ואני ואבא שלי בסטלבט, מסתובבים בים עם כלבים, הולכים לקטוף פירות, תפוזים, מסתובבים. אתה רואה שאת הבחורות? אלה החברות של אבא שלי. אלה, כל פעם הימנית יוצאת מהתמונה ואומרת לי שלום וחוזרת לתמונה. הימנית, השמאלית, היא יותר חוצפנית. היא בעייתית קצת. היא בעייתית מאוד. כן. מה הבעיה שלה? היא חוצפנית. יאנה! יש מוזיקה שבא לי לרקוד. לחיים, יש לי 2. איך יש לך כל כך הרבה בירה? רגע, אני מאחדת. חשוב לשתות מדי פעם. הכי חשוב. חשוב לשמור שמח. קצת שמח, שמח. יודה! אני כולי כחול. יא בן זונה! יא בן זונה! אני חייבת מסיבות טרנס. אני אגיד לכם למה זה ממש ספורטיבי. כי תחשבו, שיש לך לילה שלם, אתה רק רוקד. בם, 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 בם. אימון כושר, ואני לא צריכה כלום, יש לי כושר טוב. כל היום רוקד. אני רוצה לראות את המאמן שבודק לי את הדופק אחרי זה, ולא אומר לי שדפקתי אימון כל הלילה. שלום, אני נוסעת, אני לא רוצה שתלוו אותי הלאה, הלאה. לא שיש לי אשליות בקשר ללונדון. לונדון לא מחכה לי, גם שם אהיה לבד. אני רוצה אתכם בתמונה אחרת, יותר טובה. נעבוד על זה. מתקשר אליי לאוסטרליה ואני מדברת גם מהשירותים ואני אומרת, מה קורה שמעון? אני שולח לך ידיים וזרועות ארוכות עד לאוסטרליה. וואי, מצחיק. $1,000,000 למי שיביא מדליית זהב. כל מה שנשאר הוא להיות חזקים. חצי מהמשלחת ספורטאיות, הישג עצור. וואי, כל היום אתם בחפירות האלה? אני אומרת את זה בכלל, ובטח באופן אישי. כיף גדול מאוד. הכיף הכי גדול, לחזור עם מדליה של אחת הספורטאיות שלנו, לפחות אחת, הגיע הזמן, אחרי כל כך הרבה שנים, זה ממש מאסטאפה. עמית, למה? למה? למה חושבים שזה מעניין אותי? מה זה החפירות האלה, אלוהים? מה זה החפירות האלה? נראה, זה אנשים באים לחפור. יאללה. נסעתי לצילומים, צילמו לי כאילו לנסוע להוואי להצטלם. בא לי גל, בלגן, איכשהו הגיעו מלחלצים, הרימו אותי למעלה ולא יכולתי לנשום. ואז אמרתי לידיד שלי, קחתי הביתה כאילו.
צאלי, מה פתאום הביתה? בואי לבית חולים. אמרתי, איזה לבית חולים? בואי תקח אותי הביתה. הוא צילם לי את הגב, ואז קלטתי את הצלע, יוצאתי דרך הגב. הכי קשה שאמרו לי שאני לא יכולה ללכת. שכבתי במיטה, כאילו כל יום, הרימו אותי ככה לשירותים וכאלה. כי התחלתי להתגעגע להתרגשות הזאת של התחרויות, מכירה את זה? נהנית איתנו הערב? אתם מאוד ישתמת, תמיד נהנית אתכם. כן? קל לראות אתכם. טוב, בשייט אני לא רואה אתכם, הרי אני רואה אתכם שם איזה נקודה, ונגיד, ורד. לא, ורד זה משהו אחר. לראות אותה אחרי השיוטים, שניצחתי ב-2003. אני רק אותה ראיתי, אני מסתכלת, אני עומדת על הפודיום התקווה ואני רואה אותה... בבכי, להתראות. בהצלחה לכולכם. תודה רבה. תודה רבה. חלש מדי לעבור סיכומים קצרים. לנסות להרים את הגשן עכשיו. פעם אחרונה, קדימה! פחות אולי תקופה. מאוד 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 מקווה שאני אחזור עם מדליה. איזה בלגן עשיתי לך פה היום, גלאובר, עם כל העיתונאים האלה. זה דוד בן, בלי בן אני לא זז. גם אני. במקום לרדת מהאולימפיאדה הזו ולא להעלות להם את הציפיות ולשגע להם את המוח לספורטאים ולעסקנים ולכל העולם, תעזבו אותם, ההישגים באליפות עולם באוסטרליה היו הרבה יותר חשובים מכל האולימפיאדה הזו ביחד. היא לא צריכה יותר כבוד, יש לה 3 אליפויות עולם, אתם לא מבינים בכלל מה ההישג הזה בכלל. קבל אותה עם מקום 11. אין לי בעיה עם זה. אבל יש לי בעיה שאחר כך, אתה יודע, יטרפו אותה, והם לא מבינים בכלל מה זה. אחד הגורמים לכישלונות של הספורטאים זה התקשורת, כי הם מלחיצים אותם. ולא כל ספורטאי בנוי בנפש תבין, למתחים האלה. זה מתחים שלא קשורים לספורט. לא קשורים לספורט. אבל באולימפיאדה יש מתח, אתה יודע, טוב. בשביל זה אני שונא אולימפיאדות, אני חושב שזה אסון לספורטאי. זה לא מבחינה ספורטיבית, אני לא רואה באולימפיאדה משהו, זה רק לתקשורת, חגיגה. את מודעת לזה שאת התקווה הכי גדולה של המשלחת? אני מודעת לזה שאני באה עם משקל מאוד כבד על הכתפיים. אני מקווה שאני אחזור עם תוצאות טובות. היית חותמת על מדליית ארד? אין שום דבר בטוח בחיים. עכשיו אני חותמת לך רק על פודיום, בחלומות. נשבע שלכם בכם כמו משוגע קשה בכל כוחי ארוץ עליכם ואין בי רחמים כי אין פה מקום באמת לשיר, באמת לחלום ברחובות הצרים חי קבצן עם נסיכה, חלומות גדולים אחר כך מי יותר חזקה? יואו, זה לא פייר! אליס, בואי הנה. היא הכי הרבה. בואי הנה. תראי, זה אפילו לא נדבק. את מדברת? את מדברת. כולם צ'ייסר ג'יימסון. עוד אחד. עוד אחד. לכולם יש מה להגיד. אני מאחלת המון בהצלחה. מיכליס. יאי, זה מיכליס! גלילי! אני בראש, מה? מקום ראשון. מדליית זהב. לנופי, אני לא רוצה שהיא תאחל לי, כי אני צריכה לאחל לה, כי היא נוסעת גם לאולימפיאדה, שתיתן בראש. שנלך ביחד בטקס סיום, if you know what I mean. לחיים. שיהיה לכולם כיף לצפות בי מהבית. לחיים. לחיים.
בהצלחה, מלא מלא מלא. ביי, שרה. אורן, בהצלחה. בהצלחה שנתן. אורן, תביא את הזהב. איזה כיף המעברר הזה, אני צריכה אותו בלונדון, ככה, שיהיה לי רוח. זה שהייתי מתה, כאילו עם דברים עליי, שכבתי פה והסתכלתי על התמונה הזאתי, אמרתי, יוח, אני רוצה עוד פעם להיות ברגע הזה, איך בא לי, ואז פשוט לא יודעת איך, קמתי, עמדתי על משהו, כאילו נפלתי ושברתי שוב את הכל, ורשמתי את זה. בתקופות דיכאון שלי, שהייתי שוכבת פה, כאילו, והיה לי בסה. אז זו היה ילדה מטומטמת, אין לי מושג מה חשבתי לעצמי. והנה, נוסעים ללונדון 2012. נשבע לך שאני כל פעם שאני מסתכלת על זה, אני נגנבת על עצמי מחדש. נופנית. אנחנו ביחד, תביא להגיד שלום לשכונה. שיהיה לך בהצלחה ותרגישי הכי טוב. תודה רבה. תני בראש. בהצלחה ותהי בריאה. ליקוש, קודם כל בריאות. לתת בראש. ביי מותק. תעשה סיגריות. וואי, כמעט שכחתי להגיד לך שלום. הציג הקטן שלי פה? כן, ותהני. איזה מציל אבא שלי, תראי איך הוא נראה מציל. זה אבא שלך? כן. זה הטיפוס, אתה מבין? יא בבא! אתה ראית איך אבא שלי נראה? אתה יכול לתאר לעצמך איך הוא נוהג? נגיד הוא בא לקחת אותי מהשדה. סבבה. דבר ראשון הוא בא יחף בלי חולצה, נכנס לתוך הטרמינל. הוא פורץ את השערים כי הוא לא מצליח לשלם את הכרטיס חנייה. פעם אחת עם נופי, אבא שלי לא צריך לשלם, נגיע יחזר לו שקל. תעצבן על המכונה, נסע דרך המחסום. לכתוב עוד. לאחדות ישראל. בחשבון מיליון. בעזרת השם, תגיד להם שיתפללו לאלה. לחבר'ה. זה תלוי בה. מדליה זהב. בעזרת השם. תודה רבה שלך. תודה רבה לך. היי, שקט. תראה כמה עוצמה יש פה. תסתכל נגיד לשם. אתה לא רואה סוף. תראה איך זה נותן לי חיוך. הקול, הרעש שלו, העוצמה שלו. ואפילו פה, אתה יודע, אני באנגליה, במקום שאני לא מכירה, והמקום היחידי שאני מרגישה קשר אליו זה למים האלה. זה אהבה. מה, זה אהבה? Hello, Eve. Alababa, you want to be a friend of me? Yeah? If I want to go, to what? To be a friend of mine. I saw in front of you. I want to be in front of you. You see? You see what a friend I have? Both. Oh my God.
Friend forever, sister. With a friend like this, you don't need enemy. מה עכשיו? איתה כל הזמן? כן, מה אכפת לך? עד שהגענו... אני לא אדבר מה שרציתי להגיד לה. למה? נו די, בן. על מה? על זה שאני בדיכאון שאני לא זזה? אני מתחילה עוד פעם? לא בא לי לא להצליח. תאמין מה שלא תצליח, יש לך פאקינג 8 ימים לתחרות. יש לנו עוד כמעט 7-8 אימונים. כן, אבל זה מלחיץ, אני עם ציוד חדש, לא יודעת כאילו מה קורה. אני כאילו רצינית איתך, זה לא... טוב, בסדר, אבל אמרנו שצריך לשחק עם המסילה, צריך לשחק עם ה... בסדר, ומי אמר לך שזה באמת יעזור? צריך לבדוק את זה. אין לך מה, זה לא יעזור ללכת. נראה לי מחר נשירת המפרס מורכב. לקח קצת? לא, את משהו ברוח חלשה, גם לא זורם לי. בעובדה ששוט האחרון כן זרם לך, אחרי ברגע שעה שהיא זינוק נורמלי. לא, אבל זה סתם, זה לא הייתי מספיק טובה. לא הייתי מספיק טובה. התעוררתי. אנחנו בכפר האולימפי. יוצאים לעוד יום אימונים. את הולכת? כן, מה השעה? 10:30. די, זהו. מה יש לך לעשות? לחבר את המפרש לגלשן ולצאת למים. לא, אני צריכה לסדר את הרצועות והייתי עגלה אתמול, עגלה. אני בדיכאון. תפסיקי להיות בדיכאון, מה יש לך להיות בדיכאון? אני הולכת להיות אחרונה באולימפיאדה. ברור. באמת אחרונה מופי. לגמרי. אני עכשיו אומרת אחרי ההונגריה אתמול עברה אותי. תפסי רגע, אני הולכת לקחת כדורים. בינתיים אני בודקת פה במחשב, זה התוצאות של האליפות עולם לנוער. אורן שלנו נמצאת שם. אני חושבת שאתמול הייתה רוח וגם היא הרגישה ממש לא טוב, היא הקיאה כל הלילה. אוי. אז תגידי תודה שאת בריאה. בריאה. בריאה, אם אפשר לקרוא לזה. זאת את הבריאה. למה המילה שאמרת את זה? את פלא הבריאה. פלא הבריאה זה כן. אחות היום את קוראת אותה. מה אתה בשוק? לא, היא לא על כדורים, זאת הבעיה. היא צריכה כדורים. נרגעתי. נסעת? כן, הייתי מהירה מאוד. עשינו שיעוטים, הגעתי שנייה, כאלה. רוח חלשה, אבל... זה חשוב, נסעת טוב, זה מה שחשוב. כן. נרגעתי קצת, אבל יש עוד עבודה. No? Zdrówko, robimy zdrówko. Zdrówko. עשינו את זה ביחד. Because you have the best friend. Yeah, best friend. No. I think that everybody is friend, but not friend like me and Zoha. We speak about everything, you know. Yeah, everything, about life, not about... About life, about water, how was day, how it's equipment, if it's shit or maybe you change something. I never, there is nothing that I don't tell Zoha, you know? I tell her everything. Ta-da-da-dam, ta-da-da-dam, ta-da-da-da-da-beep, ta-da-da-da-da-beep. ברור שאני ממש רוצה לנצח אותה, אבל אתה יודע, בשייט יש מלא חוקים וכל מיני כאלה, אז היא לא תעשה דווקא בשביל לעשות לי רע, מה שהרבה פעמים, כאילו, אתה יודע, מול מתחרה אחרת זה כן יכול להיות. אני מתה לנצח אותה, כמו שמרינה כל הזמן אומרת שהיא חייבת לנצח אותי. כי אנחנו עושות ספורט, אנחנו פה לא בשביל לשחק דוקים, אנחנו בשביל להילחם על מדליות. אני מתה על ילדים. בא לי זה 5. לא היה לי זמן כאילו לתת לבן זוג מה שאני רוצה לתת. בגלל זה אני הגעתי למצב הזה, שאני מעדיפה עכשיו כלום, כי זה לא כיף שככה אני עסוקה במשהו אחד ויותר חשוב לי דבר אחר. Welcome to London and to the games of the 30th Olympiad.
ברי סיים את יום השיוטים הראשון במקום העשירי הכולל, לאחר שהגיע למקומות השמיני וה-12 בשיוטי הפתיחה. בעוד דקות אחדות תחל גולשת הרוח לי קורזיץ את דרכה באולימפיאדה. קורזיץ, שזכתה באליפות העולם האחרונה, היא התקווה הגדולה של המשלחת הישראלית בלונדון למדליה. בסדר, תעדכן אותי. ביי מותק. עוד 20 דקות. עוד 20 דקות? כן. כן. תודה רבה. תן לשמוע את התקווה שמה. יהודה? מרגש, לא? אתה ראית שהאמריקאיות, שהדגל האמריקאי עולה? איך כולם מתרגשים שמה? זה מרגש. אדון, גברת, שמה לא להיכנס בבקשה. כן, תצאו משם בבקשה. Please get out. Thank you. שבוע לי מביאה מדליית זהב, אני אומר לך, בעזרת השם. בעזרת השם. כל הלוקוסים שאני תופס, עושים על האש. הוא תופס הרבה לוקוסים, כאלה חמורים, של 10 קילו, 9 קילו. צוללן מקצועי, בלי בלונים, חופשי. אבל ברצינות אני מדבר. לפי מדליית זהב, אני לוקוסים הראשונים שאני מביא על האש, על הגריל כולה. חופשי, בלי בלונים. יש עדכון ששון? לא יודע, עכשיו נתעדכן. מיקי, נו. לא. מה את לא יודעת? שום דבר את לא יודעת. ששון. היא הגיעה במצוף הראשון, מקום שני. כן, טוב. שנייה במצוף הראשון זה טוב. מה, זה... תגיד לי, זה כל כך מרגש שעושים סרט על זה, וצלמים, ועיתונאים, וכתבות, ומה לא. ששון, מה קורה? בסדר, ראשונה כרגע. מקום ראשון? כן. כל עם ישראל בשיגעון של האולימפיאדה. עכשיו אתה מבין למה ללי יש לה את הסיכוי להביא מדליה. בשביל זה פה... אני יודע, אני יודע. רגע, על איזה מצוף הם עכשיו? היא לקחה את מרינה. היא מובילה על הספרדיה באיזה 50 מטר. מה זה אומר? זה אומר שיש לה סיכוי לקחת ראשון, שני. מקום שני. ראשון או שני. מושון. יופי, בסדר, כן. ביי מותק. כן, גמרה ראשונה את השיעור. ראשון? טוב מאוד. ראשון? כן. התחילה יפה. אמרת לך, הלוקוסים? כן, יהודה יעשה יום צלילה. מיוחד בשבילי. כן. כל הלוקוסים שאני מביא, כן. מה שהבטחתי, כן. אני עושה, ועם בקבוקי יין גם. כן. יפה, יהודה. תודה. תודה רבה. אם זה ייקח יום או יומיים, אני אביא את הדגים. אבל בסדר, אבל חבל שאנחנו מדברים. תן, עוד לא נגמרה התחרות. רק התחילה. זה מה שאני אומר להם. זוש. הפולניה. זוש. לי, I got disqualification. Give me hug, give me hug. היא עצבנית מאוד. היא פסלה את השיעוט השני. שזה טוב בשבילי. מעולה בשבילי. כן. זה מעולה בשבילי. מחר יש לנו תחרות, אני מתכוננת. אני שמה את המדי אריה שלי עם כל הג'ונגל לצידי, קוריצה, תרנגולת.
אתם רואים, אני מוכנה ומזומנה ללחום כמו אריה. ברוכים הבאים לוויימוט, עוד יום של שיוטים שבו כל השייטים שלנו בפעילות, וכמובן יום מכריע בעיקר לגולשת לי קורזיץ, כשהיא במקום השלישי. הגולשות מתכוננות ממש לזינוק. איפה הספרדיה? איפה מרינה? חשוב מאוד לא לפסול, להתחיל טוב את הזינוק. קורזיץ סיפרה לנו שהיא מנסה כמה שפחות להתקרב לקו הזינוק, מפחדת מאוד לפסול. הנה יוצא לדרך, המשט של לי קורזיץ. הנה בתמונה שלכם על הבאו. הנה אתם יכולים לראות איך קורזיץ צמודה אליה וגם עוברת אותה על הבאו, קצת מסתבכת שם עם הרוחות. תקלוט, יועד שלה לא עוברת. קורזיץ במצוף הראשון במקום השלישי. יאללה, עבודה. אותו אנחנו עם המצוף הבא ונוכל לראות גם אם היא התקדמה והצליחה לעקוף את האוקראינית. יאללה, יפה, סקסיות. והנה קורזיץ עוברת את המצוף השלישי, חזק בעניינים במקום השני. נקודת מדידה חמישית, לי קורזיץ במקום השני, רק 10 שניות אחרי המוליכה, בהחלט חזק בעניינים לי קורזיץ. יאללה, תעופי עליה כבר. 6 שניות בלבד אחרי המוליכה, לי קורזיץ. תלחצי, חייב את האחד הזה. בסדר, אחי, 2 זה טוב. לי קורזיץ עם התקוות, עם המהירות המצוינת שלה, ואנחנו בשלב הזה עם התמונה של קורזיץ, ניפרד מכם לאתלטיקה. איזה גנבים? למה לעזוב עכשיו? ליאן, תתקשר אליהם, תגיד לה שזה המקצה הראשון שהיא גומרת ראשונה. מה זה הדבר הזה? נו? טוב, יקחו בחשבון שהיא מסיימת ראשונה פה. זה הכי משמעותי שיש כאן. הקהל פה מתעצבן בעמדה. הפולניה הרביעית... חייבים לעבור אליה, זה המשט הכי קריטי שיש. כאן וויימוט, מקום ראשון, לי קורזיץ. יופי של תמונות, גאווה בהחלט. יפה. איזו גלישה משובחת, פשוט תצוגת גלישה יוצאת מן הכלל. לי קורזיץ עומדת לסיים את השיעוט השמיני שלה, חברות וחברים, במקום הראשון. יופי של עבודה, לי קורזיץ. מקבץ מצוין היום, מקום שני, מקום ראשון, בסך הכל במקום השני בשלב הזה. והחיוכים גם בעמדת השידור, גם בתל אביב, גם בירושלים ועד ללונדון, אני מבטיח לכם, הנה גם האוהדים ביציע. וואלה, נהניתי בשיעוט הזה. Zone. That'll be Ben Ainsley in the mix zone right now. Thank you. זינוק. כן? זינוק? אותי מדאיגה הפינית, מסוכנת, הפינלנדית שם. עוד פעם. מפינלנד. תראה, היא נסעה 12 קשר. 13 קשר. אנחנו עומדים פה, כולם בלי רוח, היא תעשה עם רוח. אתה רואה את זה? תראה איזה זווית היא הולכת גם. אתה לא מבין שהפולניה לא מדאיגה אותי? פינית. הפינית והאוקראינית. הפינית והאוקראינית. תן לנו את שניהם ואנחנו בבית. סיבוב נמוך מדי ללילה. תן לנו לגמור את השיעוט הזה לפני אוקראינה. שמעת אותי? שמעת? כל נקודה זה קריטי. אנחנו לא נשים היום. לא, היא עומדת. היה לנו 18. ועוד 9, 27. תרשום. אז היא תשיעית, סיימה אותו תשיעית? כן. אוקיי, אז היא שומרת על המקום השני. לפני דקות אחדות תסתיים לו השיעוט העשירי של לי קורזיץ, והיא מסיימת אותו במקום ה-11. הכל יוכרע ביום שלישי בשיעוט המדליות. אם כך, לי קורזיץ בסיום השיעוטים הרגילים לפני שיעוט המדליות במקום השני הכללי. ערב טוב יונית, יום קצת פחות טוב עבור לי קורזיץ. כל הלחץ עלייך, לי. מדליה ישראלית זה רק באחריות שלך, את יודעת. באמת שאני אנסה, אני אתן הכל, אני ממש רוצה את זה. באיזה מקום לי קורזיץ מסיימת בלונדון 2012? נראה לי שנייה. אני מקווה. לי קורזיץ, תודה רבה. תודה רבה לכם. כן, אז אלה הדברים של לי קורזיץ, היא מבחינתה מרגישה שהיא הולכת לסיים עם מדליית הכסף, אנחנו כמובן נאחל לה שזה יקרה, אז מכאן, מוויימוט, אנחנו חוזרים אליכם אל האולפן. וואי, איזה יופי פה. אני בן אדם רגיש שמרגיש מאוד את כל האהבה והתמיכה של האנשים מסביבי. אני לא מפחדת לאכזב,
אבל לא בא לי שאנשים יהיו עצובים, או שהרבה יותר בא לי פשוט לשמח את כולם. אני רוצה מאוד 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 להצליח. זה דבר שאני הרבה שנים חייתי בשבילו. לא כל יום אתה נמצא בשלב שאתה מחר יכול לחזור עם מדליה הביתה, ואני רוצה מדליה. ברוכים הבאים לוויימוט, שיעוט המדליות של לי קורזיץ, יום מרגש לכולנו, התקווה לחזור עם חיוך מאולימפיאדת לונדון 2012. לי קורזיץ במקום השני, אוטוטו תצא לדרך. 10 הטובות באולימפיאדה הזו ינסו להבטיח מדליה. אנחנו מחזיקים לאצבעות ואנחנו מאוד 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 מתרגשים. הנה לי קורזיץ עוברת את הקו הראשון והשיעוט הזה יוצא לדרך. המצוף הראשון שהאוקראינית מוליכה בגאון אל שיעוט המדליות, פתיחה לא טובה ללי קורזיץ. יש לנו עוד כמה וכמה מצופים ואנחנו מקווים לראות אותה מתקדמת. לי קורזיץ מקום 10 כרגע, מקום 7 כללי. חברים, לא לאבד תקווה, יש רוח בהמשך. טקטיקה אחת לא במקום ואתה הולך אחורה או מתקדם קדימה. את הדגל הכחול לבן עוד לא ראינו וזה קצת מדאיג. לצערנו כרגע הבשורות הן לא בשורות טובות. לי קורזיץ בשיעוט לא טוב, אולי השיעוט הכי פחות טוב שלה עד היום. כרגע חלום הבלהות שלנו מתגשם. אנחנו צריכים עוד מהירות, עוד קדימה לי קורזיץ, כדי שנוכל להיות חזק בעניינים. שיעוט לא טוב שלי, נקווה שתצליח לצמצם ולעשות איזשהו מהפך. עדיין במקום העשירי והאחרון, המקום השביעי הכללי, לא בטווח המדליות. כרגע מדליית הזהב לספרדיות. והנה הסיום של הספרדיה לפאו שזוכה בזהב באולימפיאדת לונדון 2012. העובדה של ישראל לא תהיה מדליה ככל הנראה במשחקים האולימפיים האלה הם כישלון. לי קורזיץ בדרך לקו הסיום, אפשר לראות על הפנים שלה, חברות וחברים. נכון, זה לא יסתדר במאני טיים. שיעוט המדליות לא צלח. לי קורזיץ, מקום 6 באולימפיאדת לונדון, מגיעה אל החוף. נופר אדלמן, חברה לנבחרת, ממתינה לה עם דגל ישראל על החוף כדי לעודד אותה. תחרות יפה מאוד, וזה כולה ספורט. לא נורא, פעם הבאה. מה אתה רוצה להגיד לה עכשיו? שהיא תותחית. אתה מאוכזב קצת או ש... היא תותחית, זה הכל. זהו. קשה מאוד, אבל אני עדיין מרגישה גאה להחזיק את הדגל שלנו. אני עשיתי הכל בשביל לייצג בכבוד. לא קל. אני מקווה שלא גרמתי לכולם להיות עצובים. החיים עכשיו כאילו משתנים קצת, יש לנו... הנה החיבוק כאן מהמנצחת. חיבוק היא המנצחת. מרינה, do you want to say something? Yeah, I want to say that I'm happy, but something was missing, something is missing. Oh, sister. איזה ספורטאיות גדולות המנצחת לעומת זאת השלישייה הראשונה מהמדליות. עכשיו המדליות מתחילות. מה מרגישים בחיבוק הזה? שהייתי רוצה להיות איתה שם. הייתי רוצה להיות איתה על הפודיום, כי אני חושבת שמגיע לי.
סובלת מכאבים, אני לא שומעת כלום. תלכו רק לאט, כי אני בכאבי על. נופי לאט, לאט. אני לא יכולה ללכת, בנצי. אני רוצה לסיים עם זה כבר, בוריה, אני תארגנו לי מים. אין לי מאיפה להביא למים. חכה לנופי. חכה רגע, חכה. נופה, מה קרה? יואו, נופי, אני לא עומדת בזה. אני לא... עזבי את הבום, אני לא עובדת בכאבים. לי, באמת, מה את אומרת אבל גם על כל שאר הדברים שנאמרו אחרי השיעוט שלך, על הביקורות שהיו מסביב? את לא מאוכזבת מהביקורות עצמן? אני לא מאוכזבת כי אני לא מסתכלת עליהן, אני מסתכלת על מה שיש פה מאחוריי, אז אני מקבלת רק תמיכה ואהבה. אהבה. שמוע, תיקו את אחרי. לך הביתה. לא יעזור שום דבר, ולא חשוב מה כולם אומרים. תפסיקי עכשיו. יאללה. וואי וואי. מחר יום חדש. הייתי קרובה. חמוד עליך. היית? אתה יודע מה שאלו אותי היום? מה? אם אני מאוכזב. מה אמרת? כמעט הרגתי את הבן אדם. איך אפשר להיות מאוכזב? איך אפשר להיות מאוכזב מכזה קמפיין, תגידי לי? איך? לא, זה ברור. די, הלאה. מחר יום חדש. יש ים. יש ים. אין לי אפילו ברוון זאת. מעולה. יאללה, לכי לנו. כפרה. עיניים שלי. איזה יפה. יפה? כן. אני נראית כמו קקה על הכביש. כבר תראי, קוריצה זכתה במדליה. יצק! יצק, בוא הנה! בוא הנה! יצחק בן מתתיהו. מי אוהב אותך? תראה, מצלמים אותך, יצקו. זה יצקו הכלי. רוצים לראות משהו מצחיק? אתם יודעים איך הוא מפחד מקוריצה? תסתכל. יואו, זהו, תסתכל איפה הוא נכנס. כן. תסתכל איפה הוא נכנס. בגלל הקוריצה. תראה. יצק, אני אוהבת אותך, סלח לי. יאללה, בוא ניסע. עולם קשוח, גדול עליי, רק לברוח, רק עם ביתות למוח, שישרף הכל הלילה. אני ממציאה מילים כאילו לגמרי. אם אני רואה בפייסבוק תמונה של מישהו עם מדליה, אני לא מסתכלת. בוא נגיד ככה, שאם יש טקס חלוקת מדליות, אני לא אסתכל. בוא נגיד ככה, שאם אני רואה מישהו מפינלנד, אני מאוד אתעצבן. בוא נגיד ככה, שלישון בלילה היה לא קל. לא, סתם, זה... עבר. זה חמודו. זהו, עכשיו אני בהתאוששות. צריכה להחלים מהניתוח. בקושי הלכתי עד לפני כמה ימים. אני מדברת לך בקטע שאתה צועק, בבקשה, אלוהים, קח אותי.
לא יכולה יותר. לא יכולה. די. פשוט לא יכולה. נמאס. נמאס לסבול. אתמול דוד שלי התקשר מאוסטרליה. עכשיו אשתו היה לה סרטן לפני כמה שנים, והיא החלימה לפני איזה 6 שנים, 7 שנים. ואתמול התקשר שחזר לסרטן. איזה מחיה מפריחה. למה כולם חולים בזה? למה? זה עבר על המח הזה לריאות. נכון מחלה מפריחה? לפני האולימפיאדה היית שואל אותי מה אני הכי רוצה, מדליה אולימפית ולהיות בריאה. זה גם מה שתמיד אני כותבת בכותל, מדליה אולימפית ולהיות בריאה. עכשיו זה רק בריאה. עכשיו נגמר פרק בחיים, אני ממשיכה להתחרות, אני נוסעת עכשיו על אליפות עולם בברזיל. אני רוצה לזכות, רוצה לשמור על התואר שלי, אני אוהבת לנצח. נראה לי כאילו האולימפיאדה זה היה חלק מאוד שולי, בדרך מאוד ארוכה שאני מקווה שתסתיים, נראה לי גיל 70 ככה, 75. לא יותר. זה דאדה. מי זה דאדה? זה דאדה. אתם תעשו את הפלוס מינוס, את החישובים שלכם, אבל זה דאדה. דאדה? אמרתי לו שאתה דאדה. אתם מקפיאים אותה מקור, אתה מבין? תראו מה אתה עושה לה, חושך ויצא מהים. אתה דואג לה? אז זהו, אם כבר באת לקטע הפולני, יש מי שדואג לי. הכל רגוע.